פתח, פתח, בוא שנייה. תשמע, קיבלתי עכשיו מייל מהמזכירות של התיכון שלך. מסתבר שהם לא מאשרים לך לצאת למחנה אימונים. הם אומרים שיש איזו עבודה בהיסטוריה מתחילת השנה שלא הגשת. עד שאתה לא משלים חוסרים, הם לא שולחים אישור. אני נטפל בזה, עליי. יש לך עד סוף השבוע. סגור. מה קורה? בלגן עם המחנה אימונים. מסתבר שיש איזו עבודה בהיסטוריה שאני צריך להגיש. מה קורה עם קרקי? כלום. אין תגובה? אפס? כלום. ראיתי אותה עכשיו, כאילו לא מזיז לה שנפרדנו בכלל. אני קצת מבאס היום. גם לי. לא מרוכז בכלל. מה קורה? מוכן לגדה שלנו? אני לא יכול לבוא. מה קרה? נפלה על עבודה ענקית בהיסטוריה, אני חייב לרוץ הביתה לטפל בזה. סורי, ביי דקל, ביי נויה, סורי, באמת. ביי. אני אלך עם דקל. היי. מה קורה? לא מוצאים אותי למחנה אימונים. אבל הגשת כבר את העבודה, היא לא? אז יש עוד עבודה שהייתי צריך להגיש מזמן. שכחתי ממנה לגמרי. חשבתי אולי ללכת לדבר איתו. מיכאל עוד? יפתח, אל תסתבך איתו. אחד מהכיתה שלי כבר הזמין ממנו כמה עבודות, הכל היה בסדר. יפתח, זה מה זה לא מתאים, באמת. אם עולים עליך, הלך עליך. גם שיעלו עליי. אני משלם לו, הוא עושה לי את העבודה, נגמר הסיפור. אוקיי, ואם הוא לשין עליך? צאו, יפתחנו, תיקח יום עם חופש מהאימונים, תשב ותכתוב את העבודה, מה הסיפור? אין לי זמן לזה. חשבתי אולי. לא, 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 אל תמשיך את המשפט אפילו. אני רק צריך שתזמין לי את העבודה ממנו במקומי. אתה רציני עכשיו? מה הבעיה? אני שנה מעלייך. כאילו, זה אפילו לא חומר שאת לומדת. אף אחד לא שייך את זה אלייך. בטח אין סיכוי שאני קונה בשבילך עבודה מועתקת, אוקיי? מספיק עשיתי בשבילך את הסיכומים, וגם עם זה אני מרגישה רע. אף אחד לא ידע מזה, נו. צריכה ללכת, יש לי תורנות מטבח.